ועוד רבנו אומר, ככל שאדם מצטרף לכת של הבעל תפילה, לדרך של הבעל תפילה, כך יש, לאט לאט האדם מקבל יותר ויותר הערה. הוא נכנס מתחת לצל השכינה, האדם, ובליקוטי מוהר"ן, בתורה סמך זין, חלק שני, רבנו אומר, ככל שאדם זוכה לחסות תחת צל השכינה, וזה דרך שלמה, שרבנו אומר שזה הדרך של הבעל תפילה, שזה שירות, תשבוכות לקדוש ברוך הוא, ואחר כך גם אדם נכנס בנקודה של התשובה יותר ויותר, אז רבנו אומר שבשלב מסוים האדם כבר יכול להתחיל לעסוק ולהתבונן בתיקון העולם. משמיים, הדרך של הבעל תפילה זה דרך תיקון העולם. לכן ככל שאדם יותר נכנס בדרך הזאת, משמיים מתחילים לגלות לו, להעיר לו, להראות לו מה התיקון שהעולם צריך. לכן רבנו אומר שהבעל תפילה ואנשיו הלכו והתחילו לעסוק בתיקון העולם. וכשהתחילו לעסוק בתיקון העולם, הם ראו בעצם את כל הכיתות. הם מתחילים להבין את הפגם של הכיתות. כל עוד האדם לא נכנס בדרך הזאת, הוא באמת לא מבין מה דרך העולם. הוא לא מבין מה דרך תיקון העולם. כי בעולם יש חיצוניות. אז קודם כל האדם רואה את החיצוניות. החיצוניות, מה זה החיצוניות? החיצוניות זה, עוד מעט אנחנו נראה את זה. שיבוא משיח צדקנו, אז אנחנו נראה שהחיצוניות זה למעשה, כל הפרסים של הבימוי הכי טוב בעולם, החיצוניות תקבל. זה השקרים הכי גדולים. שהאדם בדעת רואה מציאות מסוימת, והוא לא יודע שהמציאות הזאת זה סרט. זה סרט, עוד מעט יבוא משיח, יגלה לנו שזה סרט מהמדע הדמיוני, מדע בדיוני. הכל זה רק דמיונות, מה שאנחנו רואים. אבל כשהאדם נכנס לכיתה של הבעל תפילה, וזוכה ללכת בדרך הזאת, לאט לאט מתחילים לגלות לו את הנקודה האמיתית של העולם, של הבריאה. זה נקרא שאדם מתחיל לראות מה העולם באמת חסר, ולמה יש כאלה מהלכים. אז הוא מתחיל לראות תמונה אחרת. לפני שאדם בקד של הבעל תפילה, אז הוא כועס על נתניהו, על אולי אם הוא גר בחולון, על ראש עיריית חולון, אחר כך על אשתו, תלוי, זה לפי הסדר, אולי זה סדר הפוך, זה, אבל כל הזמן אדם יש לו טענות והקפדות וביקורת וכן הלאה, אז אדם נכנס לתוך העניין של לקד של הבעל תפילה, אז פתאום הוא מתחיל לצחוק, על מי כעסתי? יש פה בורא לעולם, הוא מנהיג פה את הדברים, והוא מתחיל לראות את הסדר ולהבין למה הקדוש ברוך הוא עושה את מה שהוא עושה, כי הוא מוליך את כל העולם בדרך של תיקון, הוא מתקן את כל העולם, האדם מתחיל לראות את דרכי התיקון. אז לכן, שהבעל תפילה ואנשי הבעל תפילה, התחילו להתבונן בתיקון העולם, ראו את הכיתות, את הכיתות, פה רבנו אומר, אמרנו קודם, יש כיתה של גאווה וכבוד, ויש כיתה של התאווה הידועה, ויש, אחר כך, לא הזכרנו, יש כיתה שמאמינה שהתכלית של כל הבריאה זה לאכול טוב, לאכול טוב. יש אנשים שזה העניין של האוכל, זה מסירות נפש מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, עכשיו גם מישהו סיפר לי שיש תוכניות הכי הכי פופולריות בתקשורת, בטלוויזיה, זה התוכניות של אוכל. זה התוכניות, שמעתי שזה הולך הכי טוב, זה הקט של האוכל, שהפכו את האוכל לתכלית הבריאה. אנשים כאלה למשל יודעים שיש עוגת קצפת חדשה, 2 בלילה, הוא יהפוך, הוא יסתובב בכל העיר, לחפש את עוגת קצפת, זה לא יעזור שום דבר. וכן הלאה, הזכרת של הממון, של התאווה הידועה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.